גיליון מספר 68 של כאן בידיי. תורי מהדפוס. נרפרף בו קצת, כי אני לא בטוחה שכל המנויים יספיקו לקבל אותו לפני החג, מילא החג, אבל הסגר, העוצר. אז בואו נציץ בו קצת ונהנה. על השאר, דורצ'ין כמובן, בגלריה גורדון, רחוב הזרם. מי שיספיק עדיין ללכת וליהנות, תהנו. גיליון מתחיל בצבר תערוכות ממוזיאון חיפה, תערוכות שונות. יצירה של מיכה חלבים כמובן, No Windows. ויש את על ביתי הישראלי, גם כן מוזיאון חיפה. מה שאני באמת אוהבת במוזיאון הזה, בין השאר, העובדה שמתרגמים את הטקסטים לשלוש שפות. עברית, אנגלית וערבית. יש את פליטי האור, תערוכת צילום עדיין במוזיאון חיפה. ויש את זרות נשית, כנ"ל. שייך לאותו המקום. צבר תערוכות מעניין, שווה ביקור ככל שניתן. עכשיו יש לנו את מלאך על פי הבאר של דורצ'ין בגורדון. ומישהו פתח והלך במכללת דוד ילין בירושלים, עוצרת נאוה ברזני, ספרי אמן מעניינים. והיה הביקור שלי בסטודיו של זמירה הינדס וורטנברג, שאת עבודותיה אני מאוד אוהבת, אני מלווה אותה כבר שנים. הנה החתולים המוטרפים שלה. אני לא חושבת שיש מישהו שישאר אדיש אליהם. הייתה ברכתה של טובה פסח בבית האומנים בתל אביב. תערוכה נועזת, נוגעת, מעמיקה, עוצרת נורית טנא. בילו סימיון פניארו, במוזיאון חיפה כמובן. הוא ייצג את רומניה בביאנלה בוונציה. מעניין מתי הוא ייצג אותנו, את ישראל. קרא לה העמדה למיצב חלב שחור. והארכיאולוגיה של זהויות, דוב אורנר, זאב קרישר בסדנה לאמנות ביבנה, שילוב מיוחד שהעוצר רוני ראובן יזם. תוצאות מצוינות של זה. סף המציאות, ארי ברון בבית האומנים בתל אביב, עוצר דליה דנון. ובלי אסי משולם אי אפשר. גלריה שכטר, העבודות המאוד יוצאות דופן שלו. לפחות יש לכם הזדמנות לראות טיפ-טיפה מזה. און חן אצל חזי כהן. ומלי לסטר בבית האומנים בראשון לציון, עוצרת חניתה. הביטו. טליה ישראלי בבית האומנים בירושלים, עבודות מעניינות, מרשימות, עוצרת יעל כץ בן שלום. הבית של אורה ראובן בבית הבאר, פרויקט
שהיא עשתה על בית ילדותה ביפו ועל ההיסטוריה האישית שלה. תערוכה קבוצתית בגלריה החדשה ברמת השרון, אוצרת רבית הררי. נו? אוקיי. הגלריה העירונית באפולה חוזרת לפעילות מסוג קצת אחר. אישה בהחלט שונה לאוצרות ולעשייה אמנותות בכלל של עוז אלוף וקבוצת אמנים שחברו להם יחד ומנסים לבדוק את גבולות היצירה, שיתוף, תצוגה. נעקוב אחרי זה. ואני פרט מויקטור פרנקו במאמרה האחרון. עבודותיו המעודנות בודדות כל כך, שהצגתי אותו בשנה שעברה בסדנה לאמנות ביבנה, הוא בהחלט חסר לנו. על השער האחורי, כן, שוב, הסדנה לאמנות ביבנה. רציתי לאחל לכם שנה טובה, קצת קשה השנה. עוצר ושאר מיני דברים. אנסה לאחל לנו, לכולנו, שנה של דמוקרטיה, שנה של חיים שפויים, שנה של בנייה של המדינה הזאת שאנחנו כל כך אוהבים. שנה טובה.